המושב הזה מוקדש לעילוי נשמתו, לעילוי נשמתם של משה ואליעד אוחיון, ובעזרת השם שדברי התורה שיאמרו כאן יעמדו לזכותם ויעלו אותם מעלה מעלה. אני חושבת שכמו שאמר רוני, הדמות של משה הייתה מוכרת הרבה מעבר לאופקים, ולמעשה כמעט לא היה אדם שפעל בתחומים של האקדמיה, בתחומי היהדות, בתחומי העשייה החברתית, מכל הגוונים, שלא שמע את השם הזה. ואני חייבת להגיד שהיו ממש אנשים שחילו את פניו, שאלו אליו לדבר איתו, למרות שהוא היה איש פשוט, שקיבל כל אדם בסבר פנים יפות, אבל מתוך הפשטות הזאת, אנשים הגיעו אליו, בלי שהוא יבנה לעצמו. אתה יודע, אומרים מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו, אבל הוא היה אדם שממש, הוא לא היה צריך לרדוף אחרי הכבוד. אנשים הגיעו אליו כי זיהו בו את האיכות הפנימית, המיוחדת, הכנה הזאת, ואולי יותר מכולם הוא באמת סימל בדמות שלו את אותה דמות של יהודי ספרדי ירא שמיים, שגדולתו נובעת מפשטותו, שגדולתו נובעת מהחיבור שלו למקום שממנו הוא בא ומשם הוא צומח למעלה. ואני שמחה שיושבים איתנו כאן היום קודם כל הרבנית עדינה, שבשבילי ולא רק בשבילי אבל בוודאי בשבילי היא דמות וסמל ומופת, והלוואי שנזכה להתקרב אלייך במשהו. ושני אנשים שכל אחד ואחד מהם יש לו חלק גדול מאוד בהפצה של תורה בעם ישראל. פרופסור משה אלברטל, שמלבד היותו אחד החוקרים והמורים החשובים למחשבת ישראל בדור שלנו, הוא גם אחד ממנגישי התורה, גם לקהל הרחב, וכל מי שרוצה ככה לתרום משהו במחשבת ישראל, ימצא הרבה הקלטות והרבה שיעורים שלו ברשת, וספרים כמובן, אבל אפילו אנחנו בדור של הפודקאסטים ושל הסרטונים, יכול למצוא תורה שלמה, וזו בהחלט נקודת התחלה טובה. וכמובן פרופסור מאיר בוזגלו, מורנו ורבנו ומרים קרננו, מרים קרנה של יהדות ספרד, שמציב לנו, מציב דרך לא רק ליהדות ספרד, מביא את התורה הגדולה הזאת כאפשרות לחיים יהודיים במדינת ישראל. תורה שמחוברת לעשייה, תורה שמחוברת לאמת, תורה מתונה שאוהבת את כלל העם ישראל, שאין אצלה אנחנו והם, כולם אנחנו. אם אני מנצח את אח שלי, ניצחתי או הפסדתי? ודאי שהפסדתי. וזו גדלותו, ואנחנו באמת נעבור לדברי תורה שבשבילם התכנסנו, ופרופסור אלברטל ידבר איתנו על משבר וערבות הדדית במשנת הרמב"ם, וכולנו יודעים שהרמב"ם עבר רדיפות קשות בחייו, לברוח מהמוחידון, מספרד למרוקו וממרוקו לישראל ולמצרים, ועכשיו מתוך המשבר הזה נשמע איך מתוך משבר בונים ערבות הדדית. תודה פרופסור אלברטל, בבקשה. תודה מקרב לב על ההזמנה, מאיר, יהודה, גם בגלל שזה מושב לזכרו של משה אוחיון ואליעד. אני זכיתי להכיר את משה כי הוא היה תלמיד שלי, והתקרבנו באופן שבו מורה ותלמיד לא מתקרבים. אני רוצה להגיד משהו על קודם כל, כששמעתי אני חושב ב8 לאוקטובר כבר את האבדה הזאת, ליבי דאב וכאב. אני רוצה להגיד משהו על משה. אתה פוגש הרבה תלמידים, כישרון וחוכמה וככה, אבל היה משהו במשה מעבר לכישרונות שלו, של תבונה. של תבונה. היה משהו, הייתה תבונה. אני הייתי אומר לעצמי, ואני אומר את זה, אני לא אומר את זה אחרי מות. הייתי אומר לעצמי, אם תהיה לי שאלה שדורשת שיקול דעת, פשוט שיקול דעת. מה עושים, מה נכון לעשות, הבנת המציאות,
מתלמידה יותר מכולם הייתי מבקש עצה ממשה. אני אומר את זה ברצינות, והיו כמה פעמים שכך היה. בגלל מישהו היה, בגלל המסורת שממנה הוא בא, מסורת ספרד, ואנחנו פה מבכים את האבדה הגדולה הזאת של משה, ועדינה דיברה גם עליו גם ובהקשר של המסורת שהוא ייצג. אז באמת, קודם כל תודה על ההזמנה הזאת, זה כבוד עצום בשבילי לדבר לזכרו משהו מקצת מהחוב שאני מרגיש כלפיו. אני באמת מרגיש כלפיו חוב, והוא חסר. אני חשבתי, ודיברנו על זה כשתכננו את המושב, באמת לראש וראשון לגדולי ספרד, שממימיו אנחנו שותים, הרמב"ם, ולעסוק בשאלה שגם מאוד אפיינה את חיים של משה, אוחיון, וזו השאלה של חמלה וערבות. באמת משה היה איש של חמלה ואיש של ערבות. ואני רוצה לדבר על הרמב"ם גם במישור האישי וגם במישור ההלכתי ציבורי. עכשיו זה מאוד מעניין, הרמב"ם, מי שקורא אותו, עכשיו אני מדבר על האישיות, האיש משה, מי שקורא אותו לפעמים נבהל, הוא מבהיל, התקיפות שלו, צורת ההתבטאות שלו בעניינים שחשובים לו. אני רק אקרא כמה דברים שהוא מביא, רק מדברים שהם מרכזיים למחשבה שלו, הוא יכול להיות מאוד תקיף עד כדי בוטות. הרמב"ם יכול להיות בוטה. ויש לו, הנה כמה, אני מביא שתי דוגמאות ממשנה תורה, לא מאיגרת פרטית או ממשנה תורה. הנה דברים שאגב חשוב להזכיר אותם בהלכות תלמוד תורה, פרק ג' הלכה י'. כן? זה הלכה, אבל מעניין הדציבל הלשוני, הרגיסטר הלשוני. הרמב"ם אומר, כל המשים על ליבו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה ויתפרנס מן הצדקה, אנחנו מכירים את השאלה הזאת. עכשיו אתה אומר, הרמב"ם יכול להגיד זה אסור וכו'. לא, לא, לא. עכשיו הרמב"ם מפעיל הרבה תחמושת. הרי זה חילל את השם, הוא ביזה את התורה, וקיבה מאור הדת, וגרם רעה לעצמו, ונטל חייו מן העולם הבא. זה רצף קשה, רצף תקיף, לפי שאסור ליהנות בדברי תורה בעולם הזה. הרמב"ם הוא תקיף. אני הרבה פעמים קורא אותו, אני אומר, את האיש הזה אפשר להריץ, אפשר לאהוב אותו, הוא מפחיד. אבל עוד מעט נראה צד אחר לגמרי באישיות שלו שאני רוצה לדבר עליו, ואחרי זה לעבור לצדדים ההלכתיים. הנה עוד דוגמה שקשורה, שוב, לעניין שחשוב מאוד לרמב"ם, ונמצא בוויכוח עם הסביבה שלו. הוא בהלכות מזוזה מדבר על הפיכת המזוזה לקמע. הוא אומר ככה, מנהג פשוט שכותבים על המזוזה מבחוץ כנגד הרווח, בסדר, שבין פרשה לפרשה שדי. הוא אומר מנהג פשוט שכותבים את זה, ואין בזה הפסד, לפי שהוא מבחוץ. זה לא פוסל את המזוזה. אבל אלו שכותבים בה בפנים שמות מלאכים, או שמות קדושים, או פסוק, או חותמות, הרי זה בכלל מי שאין להם חלק לעולם הבא. שאלו הטיפשים, לא די להם שביטלו המצווה, אלא שעושים מצווה גדולה, שהיא ייחוד שמו של הקדוש ברוך הוא ואהבתו ועבודתו, כאילו הוא כמע להניית עצמם, כמו שעלה על ליבם השחל, שזה דבר המענה באבלי העולם. דברים תקיפים מאוד נגד השימוש בחפצי קדושה
כקמע. אגב, אני מדי פעם הולך אצלנו במכולת, על יד איפה שאני גר, לטובת הרווח במכולת, היה לבעל המכולת תמונות של צדיקים. הצדיק הזה והצדיק הזה וככה, והרמב"ם. תמונה כאילו של... אני אומר לעצמי באירוניה, הנה, תראה מה קרה. אבל, אז הרמב"ם הוא תקיף מאוד, מאוד בתקיפות, אבל יש לו גם הרבה חמלה. אני רוצה לדבר על רגעי החמלה, גם פרטיים ואישיים, ואחרי זה הלכתיים, ובזה נסכם. בהתכתבויות האישיות שלו, שני רגעים, יש לו תשובה שהיא מוכרת לעובדיה הגר. רק להגיד, לספר על ההקשר של התשובה הזאת. עובדיה הגר פונה לרמב"ם בשאלה, האם הוא יכול להגיד בתור חזן, אלוקינו ואלוקי אבותינו, בתפילה. הרי הוא לא מזרע ישראל. ויש שם רב שאמר לו, אתה לא יכול להגיד. וזו משנה במסכת ביקורים, ויש תלמוד ירושלמי, והוא פונה במצוקה לרמב"ם. עכשיו, זה מאוד מעניין, הרמב"ם היה יכול לפתור לו את הבעיה ההלכתית, אבל הוא מבין שהבעיה היא לא הלכתית, היא בעיה אישית. אגב, להתגייר במאה ה-12, זה מעשה של גיבורים, כי אדם שמתגייר במאה ה-12 שם את נפשו בכפו. כן. עכשיו הגר הזה, הגר עובדיה, הוא קיבל מנה קדושה של השפלה מהרב שלו. אני אקרא כמה דברים שהרמב"ם כותב, אחרי שהוא פוסק, הוא אומר, אתה יכול להגיד וכולי, והוא מביא ראיה, תפיסת אברהם שלו ותפיסת ישראל, ואחרי זה ראיה לפי התלמוד הירושלמי, אחרי זה הוא אומר לו ככה. זה קטעים של האנושיות של האיש הזה. ואשר ישיבך רבך שלא כהוגן, והציבך, וקרא אותך כסיל, ככה הרב שלו דיבר אליו. עבירה גדולה היא בידו, וחטא גדול חטא, וקרוב בעיניי ששוגגו, כאילו הוא רוצה עוד קצת וראוי לו לבקש ממך מחילה, אף על פי שאתה תלמידו, ואחר כך יצום ויזעק ויתפלל, ואולי יכפר לו האל. אולי. עכשיו הרמב"ם אומר לה, זה מעניין, זו תשובה שהרמב"ם מעובדיה הגר, הרמב"ם הוא איש עסוק. וכי שיכור היה זה, הרב שלך? ולא ידע בשישה ו30 מקומות הזהירה התורה על הגר? והיה דבר השם וגר לא תנה. עכשיו הוא אומר, הוא ממשיך על מצוות אהבת הגר, הוא אומר ככה. ואז הרגע השיא של חמלה וערבות של האיש הזה. האיש הנוקשה, התקיף. וזה שקרא לך כסיל, תמה גדול. אדם שהניח חביב ומולדתו, ומלכות עמו וידם הנטויה, והבין בעין ליבו ובא ונדבק בדת זו, שהיא היום מתעב גויים עבד מושלים, משבר. וידע שדתה דת אמת וצדק, והכיר דרכי ישראל, וידע שכל הדתות גנובות מדתה. זה מעניין, ההשקפה של הרמב"ם על אסלאם ונצרות. זה משנה, זה מחזב ומחפה על השם דברים אשר לא כן, זה הורס יסודות וזה מדבר תהפוכות. והכיר הכל וידע, ורדף אחרי השם, ועבר בדרך הקודש, ונכנס תחת כנפי השכינה. ונתאבק באפר רגלי משה רבנו ורבם של כל ישראל, כל הנביאים, וחפץ במצוותיו, ונשאו ליבו לקרבה אל השם, לאור באור החיים, ולעלות למעלות המלאכים, ולשמוח שמחת הצדיקים. והשליך העולם הזה מליבו, ולא פנה אל רהבים ושתי חזב,
מי שזו מעלתו כסיל יקרא. מדהים. זה פנייה, כך מדבר רב בישראל פוסק. מדהים. מדהים. ואז הוא אומר לו, חלילה לך, לא כסיל קרא השם שמך, אלא משכיל, מבין, פיקח והולך נוכחות, ותלמידו של אברהם אבינו, שהניח אבותיו ומולדתו ונטע אחרי השם. ומי שברך את אברהם רבך, ונתן לו שכר בעולם הזה ולעולם הבא, אני ממש מתרגש. אתה קורא את זה ואתה אומר, אתה רואה רב שמבין, הפנייה היא לכאורה פנייה הלכתית. מותר לי, אסור לי. אבל הוא מבין את המצוקה של האיש. ופה רואים חמלה. עכשיו, יש קטע שמאוד אהוב עליי, דווקא קטע לגמרי שולי בכתבי הרמב"ם. לרמב"ם יש מעריץ בבגדד, איך אני אגיד, גרופי. מה זה גרופי? הוא מאוד מעריץ את הרמב"ם, אבל לא מבין כלום ממה שהוא אומר. יש כאלה, וזה יפה. עכשיו, לא רק זה, האיש הזה שיושב בבגדד, אנחנו יודעים שהרמב"ם חטף ביקורות מאוד גדולות בבגדד. מאוד. מאוד. מאוד קשות. האיש הזה, הוא מינה את עצמו לשגריר הרמב"ם בבגדד. לא בדיוק השגריר שהרמב"ם רוצה, אבל הוא נלחם את כל המלחמות של המאסטר. עכשיו הרמב"ם כותב לו איגרת. ליהודי הזה קוראים יוספי בן ג'אבר. עכשיו, הוא גם שואל את הרמב"ם שאלות, ושאלות טריוויאליות על זה ועל זה. הרמב"ם עונה לו. אומר לו, הגיע אלינו איגרת הזקן הנכבד היקר, התלמיד בר הלבב, מר יוסף, ישמרו צורו המכונה בן ג'אבר, והוא זוכר שהוא עם הארץ, הוא מזכיר שהוא עם הארץ. אבל נתברר לנו מכתבו שיש לו השתדלות חזקה על תלמוד תורה, ושהוא הרבה מתפסק בפירושנו למשנה, פירוש המשנה הרמב"ם כתב בערבית, ושאינו מבין החיבור, משנה תורה הוא לא מבין, שחיברנו בשביל שהוא לשון משנה, הוא לא יודע עברית, וכו' וכו'. וזכר לנו גם ששמע מתלמידי חכמים שיש שם בבגדד, שתפסו עלינו אותם דברים שזכרם וכו', הוא גם שמע שיש ויכוח, ואז הוא אומר ככה, ואז הוא פונה אליו, הוא אומר ככה, תחילה מה שאתה צריך לידע, השם יתמיד עוזך ויוסיף הצלחתך, שאינך עם הארץ. כך הוא כותב לו. אלא תלמידנו ואהובנו אתה. וכל מי שמבקש להידבק בתלמוד תורה, ואפילו הבין פסוק אחד או הלכה אחת, אין הפרש שהבין אותו העניין מלשון הקודש או מלשון ערבי, או מלשון ארמי. הכוונה היא הבנת העניינים, בכל לשון שיהיה. קריאת שמע מותרת בכל לשון, וכל שכן הפירושים והחיבורים. אומרים הרמב"ם אליטיסט, לא כך מדבר אליטיסט. אומר לו, תלמידנו אוהב תורה בכל לשון. אחרי זה מעניין, אני קראתי את האיגרת הזאת ואמרתי לעצמי, איך הוא מוריד אותו מתפקיד השגריר, בלי להעליב אותו. זה לא פשוט. תחשבו על זה. ואז הוא אומר, ואומנם מה שהגיע לנו, בסוף האיגרת הוא אומר, ואומנם מה שהגיע לנו, ואפשר שיהיה אמת ושלא יהיה אמת, כל הדיבורים שתוקפים אותי, שיש שם מי שמדבר עלינו רעות, ואתה מבקש, והוא מבקש להתכבד בקלוני, האיש הזה, והוא משיטת הראוי בחיבורנו וכו'. עכשיו הוא אומר, ושמענו שאתה מחית בידם קצת מיחוי, והתקוממת בזה, קצת התקוממות. נציג הרמב"ם בבגדד, יוסף אבן ג'אבר, לא יודע עברית. אז הוא אומר לו, אל תעשה דבר מזה, עזוב. עכשיו הוא אומר, הוא עומד לפגוע בו? לא, הוא אומר לו ככה. אנחנו מוחלים
לכל מי שיעשה זה בשביל סכלותו. כל שכן מי שיש לו בזה תועלת. זאת אומרת, כל מי שתוקף אותנו בגלל שהוא אידיוט, וגם יש לו זה תועלת, אנחנו מוכנים לו. ואז הוא אומר דבר אירוני. ולא יזיק לנו. זה לא מזיק לנו. וכופים על מידת סדום. זה נהנה וזה לא חסר. כן? הוא אומר, הם נהנים מזה, אנחנו לא חסרים, יש הלכה, זה נהנה וזה לא חסר, אסור לך למנוע אדם מהנאה. תראה איך הרמב"ם מטפל, מדברים על חמלה, ביוסף אבן ג'אבר, איך מוריד אותו, אגב הרמב"ם היה מאוד אכפת לו מה שקורה בבגדד וכו'. אבל מעניין האיש, כן? מעניין האיש, הפיקחות האנושית. אגב, הרבה גאונים, הרמב"ם היה גאון, סובלים מיכולות אנושיות. זה אנחנו יודעים מכל מיני הקשרים. לא הרמב"ם. זה מאוד מעניין, אומר עצמי, איך הוא יוריד אותו מתפקיד הזה? מה? דקה. אוקיי. בסדר, רק דבר אחרון. אני רואה שהכברתי בדברים שהם לא דברי הלכה, אבל רק על דברים ממש בקצרה. חייבים, אצלנו ספרדים מסיימים את דבר ההלכה, זה ככה מנהגנו. תראו, מי שרוצה ללמוד מה זה ערבות וחמלה בהלכה של הרמב"ם, פרק י' מהלכות מתנות עניים, שזה במשנה תורה רגע שבו הרמב"ם לא מאסף את ההלכות. זה כבר יצירה של הרמב"ם. יודעים, יש בהקדמה של המשנה תורה, הרמב"ם אוסר את כל ההיסטוריה של ההלכה ואומר ואז הוא מגיע על עצמו ואומר, ומפני זה ניירתי חוצני, אני משה בן מימון הספרדי, אני. אתה מחפש את האני הזה בספר, אחד מהקטעים החזקים זה הלכות מתנות עניים פרק י'. ואני רוצה רק נגיעה קלה בקטע הזה. הרמב"ם מדבר על הלכות צדקה בפרקים הקודמים, ואז זה אומר ככה, חייבים אנו להיזהר במצוות צדקה יותר מכל מצוות עשה. אוקיי, מצוות עשה חשובה. שהצדקה סימן לצדיקי זרע אברהם אבינו, שנאמר, כי ידעתיו למען אשר יצווה. ואין כיסא ישראל, עכשיו זה מאוד מעניין, זה להפוך מצווה לא רק למצווה חשובה, אלא מכוננת זהות יהודית. יש דברים שליהודי אסור לעשות, או יהודי חייב לעשות. אבל יש את הדבר הזה שאבי זיכרונו לברכה היה אומר לי, היה מסתכל על מישהו, הוא אומר, יהודי לא מתנהג. יהודי יכול לעשות כל מיני דברים, אבל קוואג'ו, מה שנקרא, כיהודי. לא מתנהג כך. עכשיו הרמב"ם אומר, יהודי זה מכונן יהודיות, הצדקה. ואז הוא אומר ככה, ואין כיסא ישראל מתכונן ודת האמת עומדת, אלא בצדקה, שנאמר בצדקה ככונני. ואין ישראל נגלים אלא בזכות הצדקה, שנאמר ציון במשפט תתוודה ושביה בצדקה. לכל מי שחושב שגאולה זה לתפוס כל מיני ערים, להשתלט על בתי מקדש, צריך לקרוא את הקטע הזה גם. עכשיו, דבר מעניין שהרמב"ם אומר על צדקה, ופה אני מסיים. אפרופו ערבות וחמלה. כל הנותן צדקה לעני, בסבר פנים רעות, ופניו כבושות בקרקע, אפילו נתן לו 1000 זהובים, איבד זכותו והפסידה. אם אתה נתת לעני, גם סכום אדיר, בחמיצות, בסבר פנים רעות, איבדת את הזכות שלך. אלא נותן לו בסבר פנים יפות ובשמחה, ומתאונן עמו על צרתו. מתאונן עמו על צרתו. אמפתיה. שנאמר, אם לא בכיתי לקשי היום, אגמה נפשי לאביון, ומדבר לו דברי תחנונים ונחמות, שנאמר, ולב אלמנה ארנין. שאל העני ממך ואין בידך כלום ליתן לו, פייסהו בדברים.
ואסור לגעור בעני או להגביה הכל עליו בזעקה, מפלי שליבו נשבר ונתקה. והרי הוא אומר, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה, ואומר להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נתקעים, ואוי למי שהחלים את העני, אוי לו. אני רוצה להגיד משהו פה על תפיסת הרמב"ם לעוני ולצדקה. צדקה היא לא מעבר של יכולת קנייה ממי שיש לו למי שאין לו. צדקה היא מבע של אמפתיה, שאפשר לעשות אותו גם בלי מעבר של כסף. ועוני הוא לא רק חוסר באמצעים, עוני הוא מצב של פגיעות, של השפלה. ולכן, אגב, זה דברים שהרמב"ם לא בדיוק כותבים מפורש בתלמוד, זה דברים שהרמב"ם מפתח. תפיסת העוני שלו לא כבעיה של מחסור כלכלי, רק, וצדקה זה לא מעבר של כספים מיד ליד, אלא היא מצב של תלות והשפלה, ולכן מעשה הצדקה הגדול הוא החמלה והפנייה לסבל. אגב, אחרי זה, פה אנחנו מסיימים, מביא הרמב"ם את הדירוג המפורסם של 8 המדרגות בצדקה, שאם מעיינים בהם, זה מתחיל ב8 מעלות יש בצדקה, זו למעלה מזו וכו' וכו'. הצדקה הכי חשובה זה להפוך אדם לשותף, לתת לו אמצעים, ואחרי זה המתן בסתר, ואחרי זה וכו'. וזה הולך במדרג וזה מעניין. המדרג הוא לא בכמה כסף נתת. פעם דיברתי עם תלמידים, תגידו לי מדרג בצדקה, אמרו לי, כמה שאתה נותן יותר חשוב, לא לפי הרמב"ם. מדרג הצדקה הוא פונקציה של פגיעה או אי פגיעה בכבוד העני. ולכן, זה בא מההלכות שהרמב"ם כבר אמר, שעוני הוא לא מצב רק של חסך באמצעים, הוא מצב אחר, הוא מצב של פגיעות, של אי ביטחון, של השפלה. ולכן הרמב"ם מחדש לנו, מידת הצדקה הכי גדולה, זה להפוך אדם למישהו שלא צריך צדקה. אחרי זה יבוא המתן בסתר וכו'. אז אלה כמה מחשבות, גם על הרמב"ם האיש, וגם על השאלה של ערבות. ואני אומר, אני בא לאופקים, דיברו פה על אופקים. אין ישראל נגאלים אלא בצדקה. הגאולה שלנו היא בצדקה, הגאולה מהמשבר. וצדקה היא לא שמעבירים כספים מכאן לכאן, צדקה היא חמלה וערבות. ערבות ושותפות בכאב, שותפות אמת בכאב, והלוואי שנזכה לזה. זה מכאן גאולתנו. טוב, תודה. רבנו מאיר יספר לנו על רבי רפאל ברדוגו, המלאך רפאל, והרלוונטיות שלו להוויה הישראלית כיום. תודה רבה, באמת תודה רבה, מאוד מרגש. תודה לשותפים שלי כאן, עדינה, משה, וכמובן שגית. באמת, חוץ ממני זאת הלהקה הכי טובה שאפשר לדמיין, בסדר? באמת, יישר כוח. אני רוצה, יהדות ספרד, חוכמת חכמי מרוקו, הייתה, אני חושב, בבת עינו של משה אוחיון. בבת עינו של משה אוחיון. זה היה מאוד חשוב. בשיחות שנפגשנו, ביוזמות שהוא ניסה לקדם, לא כל כך הצליח. היינו אנשי סוד בעניין הזה, היינו שותפים לעניין הזה. ולכן, טבעי ביותר, שניקח את המשאלה הזאת כצוואה. ואנחנו בעזרת השם נעשה מה שאנחנו יכולים. אפרופו, גם גילוי שלי בעצם, את אותה חוכמה, את אותה מורשת, גילוי שהוא עצמו מפתיע. זאת אומרת, אני גדלתי בבית שבו יהדות ספרד, חוכמת ספרד, הייתה הדבר לכאורה ברור ביותר. ורק אחרי סיבוב ארוך מאוד, באמת ארוך מאוד, אני מגיע
לא שהתכוונתי, באמת לא שהתכוונתי. הספר שכתבתי על שמה, רבנו בחיה והרמב"ם, זה היה דרוש בבר מצווה שלי, אבל אני לא התכוונתי להגיע לרמב"ם ולרבנו בחיה, אתם מבינים? לא עשיתי את המסלול, אבל מצאתי את עצמי שם. מצאתי את עצמי. ספר מומלץ, דרך אגב. קצת כבד, מומלץ. כן. קצת כבד, אבל עם קצת מאמץ זה לימוד תורה כמו שצריך. אז זה באמת, אז אנחנו ניקח, מליכים אותו, או כמו שאומר רבי ישראל מימרן, התורה מחזרת אחרי... האכסניה שלה, בדיוק, תודה. אז תראו, אני רוצה לתת לכם רק איזה מין פורטרט כזה, לאיש הזה, רבי רפאל ברדוגו, שהוא מלך, באמת מלך, אני מדבר תכף על מלך במובן אחר, אבל רבי רפאל ברדוגו הזה, באמת איזה ציור, נקודות, אני לא חשבתי אני רוצה שתצאו מפה שמדובר במשהו, בתופעה, שחשוב להכיר, להוקיר, ללמוד, לקדם. זה המטרה שלי. אז אני אביא לכם ידע, מהלך חשוב שלו, ולמה זה קשור לימינו. אז נתחיל נקודה. יש לנו רבע שעה. יש לנו רבע שעה, עשיתי אותם 5, 5, כל אחד 5, 5, 5. אנחנו נתחיל בראשונה. מדבריו, זה חלק ראשון. מדבריו של הרב. כותב, יש ויכוח ביהדות, האם יש מצווה לשים מלך כן או לא. האם יש מצווה לשים מלך ידוע, הוויכוח ידוע בהלכה, הרמב"ם חשב שכן, אחרים חשבו שלא, בסדר. הוא כמובן אומר על כל דבר ועניין, הוא דן בו ממש מההתחלה. הוא אומר, מלך נדרש רק כל עוד העם מטומטם. ככה לא צריך. זה אני מראה לכם מדבריו, כי אני חושב שזה הכי טוב לעמוד על האיש, כן? וידוע הסיפור שמלך אחד פגש פילוסוף ואמר לו, חבל שלא כולם חכמים כמוך. ענה לו הפילוסוף, אם כולם היו חכמונים כמוני, עוד לא היית מלך. זה מה שהתשובה, כן? אז זה דוגמה אחת משלו, בסדר? דוגמה השנייה על התפילה. לא להוסיף שמות וסגולות ומלאכים. במקום להעריך בתפילה, לעשות מעשים טובים. מעשים טובים ותפילה קצרה יותר טובה מתפילה ארוכה שאין בה אף מעשה טוב. דוגמה, אני מראה לכם את החריפות, את המיקוד שהוא יורד. היחס לסמכות. בענייני ההלכה אנחנו לא חולקים על קודמוננו, עומדים איתם, מדברים איתם. בענייני דרש, ונגיד נוסיף אגדה, זכותנו לחלוק על כל אחד, מתלמוד וזוהר ומה שזה לא יהיה. דעת הרמב"ם, לא? דעת הרמב"ם, כמובן. דעת הרמב"ם, הוא הרמב"ם יש לגמרי, תכף זה חלק מה שאני אסביר, כן? אז אני בחלק הראשון עדיין, מהר, אני רק מתקדם איתכם מדבריו. שם אנחנו יכולים לחלוק על כל אחד, זאת אומרת, הוא לא יחזיק מאף אחד. אבל, אוי ואבוי, אם מישהו פגע בכבודו של רב כלשהו. אז הכבוד העצום לרב מצד אחד, אם זה הרלב"ג ואם זה מי שזה לא יהיה, אם מישהו יפגע ברב הוא יעמוד שם מיד, אבל במחלוקת הוא מרגיש את עצמו חופשי, כי הוא חושב על האמת של העניין, הוא חושב על האמת של העניין, ולכן במקום שמדובר על האמת אני לא מחזיק משום דבר. מנהיגות שהיא, נחשב הרמב"ם בדורו, מנהיגות שהאירה על כל חכמי, על כל מרוקו והסביבה, וחשבו אותו באמת, הגדול הדור, חשבו אותו, זאת אומרת הוא נתפס כגדול הדור. אז המנהיגות שלו היא מדהימה, היא חזקה מאוד, מוכרת מאוד. אז אני נתתי לכם ככה באופן טלגרפי כמה דברים עליו. חידוש חשוב מרכזי שלו, חלק ב'. החידוש החשוב שלו, פשוט. הוא הרגיש שצריך לייצר איזה שהם נורמות ללימוד תורה, והוא אומר, אני יושב לפעמים 3 שעות, שומע דרשה, ולא קיבלתי ממנה כלום. לא קיבלתי ממנה שום דבר. אז צריך לעשות סטנדרטים. ואז הוא מדגיש 2 דברים. אחד, הפשט. כשהרב עובדיה יוסף, אבי, זכר צדיק לברכה, כותב את ההסכמה, במשפט אחד הוא ממקד אותו. רודף את הפשט על העומק העיון, זאת אומרת, הוא לומד את הפשט מתוך הבנה שבפשט צריך להעמיק מאוד מאוד מאוד. מה זאת אומרת? זה עניין שצריך להרחיב עליו, אבל אני באמת באופן טלגרפי אני אגיד לכם נקודה אחת למשל. הוא לא אהב פירושים אלגוריים על המדרש. זאת אומרת, היו כאלה שלמדו מדרש, ואז התחילו המדרש מסתבך עם עצמו, הוא מקשה על המדרש, ואז הוא מתחיל לעשות פירושים אלגוריים על המדרש. זאת אומרת, נגיד,
בעבור כך וכך וכך לוקים המאורות. אבל זה לא נכון, לא לוקים המאורות על דברים כאלה, המאורות נקבעים, הליקוי של המאורות נקבע כך וכך. בא רבי יצחק הרמ"א מנסה לתרץ ליקוי מאורות, הכוונה מאורות השכל, הוא אומר לו, לא, אין שם שום מאורות שכל, הוא לא התכוון לזה בכלל. זאת אומרת, הסיפור, אתם מבינים מה הסיפור? לא לעשות אלגוריה ממדרש, טועים, תעזוב, תזרוק החוצה, אין, כי אנחנו מחפשים אמת. הקדוש ברוך הוא, אין לו, יש כזה משפט, הקדוש ברוך הוא שמח בפלפול, הקדוש ברוך הוא לא שמח בפלפול, הקדוש ברוך הוא שמח רק באמת. וככה זה הולך הסיפור הזה. עכשיו, הוא רדף את הפשט. ובאמת עלה פה העניין בכמה מקומות, העניין של הפשט שדיברנו, זה עלה, כן? כן, אז זה הפשט הזה, אבל יש להבין, אני יכול לתת לכם דוגמאות, אני אתן דוגמה מאמך זיכרונה לברכה. שסיפרת לנו בשבעה שבאנו, אולי תספר את זה אתה יותר טוב, על הקטע של העקדה, שזה מהלך קטן ועושה המון עבודה טובה. טוב. אמי זיכרונו לברכה, מאיר, שהייתה תלמידת חכם גדולה, אמרה לי, שנה לפני מותה, אמרה לי, חשבתי על איזו שאלה בתורה, סתירה שאנחנו כולנו שואלים אותה, וזה מצד אחד אברהם בסדום אומר, כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם מה הוא עומד לעשות, אז אברהם אומר לו, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, ומתחיל להתווכח איתו, יש ככה צדיקים בעיר, יש ככה צדיקים בעיר, וכו'. אבל בעקדה, הוא עושה דבר על פניו מאוד לא מוסרי, של עקדת הבן, ויש לנו, אין לנו רגע, הבן לא אשם, אבל זה, אין לנו התדיינות, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. אומרת אמי זיכרונה לברכה, פשט. אומרת, יש הבדל בין כשהקדוש ברוך הוא בא ליטול, נכנס לדיאלוג, עצה, לבין כשיש ציווי ישיר. אמרתי לה, אמא, אנחנו מתלבטים בשאלה הזאת כבר הרבה שנים, עד שהגעת לזה. אבל אני רוצה, אם דיברנו בשבילך, אמא, עוד פשט. אני יושב על ידה פעם, אומר לה, כל כבודה של בת מלך פנימה. סתם בתוך שיחה. היא אומרת לי, אין פסוק כזה. אמרתי, מה אין פסוק כזה? פסוק כזה יש במשלי. היא אומרת, לא, לא כך כתוב הפסוק. היא אומרת לי, כל כבודה של בת מלך פנימה. אומרת לה, את בטוחה? אומרת, תסתכל שם במכשיר שלך, האייפון. תסתכל במכשיר שלך. מסתכל, כל כבודה של בת מלך פנימה. היא אומרת, אם תעיין בפשט, זה משנה את כל הפשט. כי מה הכוונה כל כבודה של בת מלך פנימה? הכוונה היא, כבודה כמו שאומרים היום. כן. מה שהיא מביאה איתה פנימה, היא מפנימה. זה לא שכבודה להיות בבית בפנים. אומרת לי, יקירי, אתה לומד הרבה שנים, אבל תלמד פשט. יפה מאוד, יפה מאוד. כזכור מתלבטים כגור האתי הדתי, ואז תסתכל על הפשט, נגמר. שואלים, למה כתוב על כל בריאה כי טוב, היה להם כי טוב, היה להם כי טוב. ועל האדם לא כתוב כי טוב. באו אנשים פלפולים. איך הוא יגיד עליו כי טוב? בסוף הפרשה הוא אומר, וינחם השם שעשה את האדם כי כל מחשבות ליבו רק רע כל היום. מה יגיד עליו כי טוב? תסתכל פה, תסתכל שם, תאפס את הפשט, נגמר הסיפור. לא טוב. לא טוב, יפה, גם בכלל. אז בקיצור, וזה העניין של הפשט, הפשט על העומק, והוא אומר ככה, כשאתה מסתבך עם הדרש, תחזור לפשט. הפואנטה היא, תורה הולכת עם חוכמה. תורה הולכת עם חוכמה. הוא אומר, כאשר אתה תתחיל לעשות תורה עם חוכמה, עם פילוסופיה, אתה תרגיש כמה לא בא לך לעשות את כל הפלפולים האלה שלא יוצא מהם כלום. זאת אומרת, זה תרפויטי. זה תרפויטי. אתה תעשה... זה מנקה. אתה תראה את היופי של הדברים כשתורה וחוכמה הולכות ביחד. הרב שייך
קבוצה לקהילה, מסבו המשביר ועד אביו רבי מרדכי ועד הקהילה שממנה יצא רבי חיים בן עטר. ושימו לב, כשרבי חיים בן עטר יוצא הוא תמיד זוכר ששם היו גדולי עולם. כשהרמב"ם עוזב ומגיע לפה הוא מספר על הקהילה שלו שהם היו עצומים וגדולים. זאת אומרת, מדובר במורשת אדירה שיוצאת מספרד, ממשיכה בעקביות מהלך של למידה, דיוק, דיון, עשירה מאוד, רב קולית, איתנה ואוטונומית. וברדוגו, הרב ברדוגו הוא כוכב זוהר שם באופן מאוד מאוד בולט. אנחנו מדברים על סוף המאה ה-18, והוא שם, וגם שם הוא, זה כבר מספיק לפני ספרד לפני וזה, אבל הם ברצף עושים את הדבר הזה. זאת אומרת, מדובר על מסורת אדירה של פסיקה. איש היה פוסק מהשורה הראשונה, איש כתב פירושים והגהות ודיוקים על השולחן ערוך. מדובר על אנשים עצומים שפשוט לא נוחים בתודעה, והם לידינו. אני גדלתי עם דוד ברדוגו, עם רבי יהושע ברדוגו, שהוא מהמשפחה שלו. רבי שלום מסס, מקורב לאבא, הנין שלו, שהשקיע את חלק גדול מאוד מאוד של המון מאמצים לפאר אותו, ואני לא ידעתי. אתם צריכים להבין, זה הבית. רבי מאיר, אם נאמץ את התורה שלהם, איך היהדות שלנו כאן תיראה? אז הנה, מה זה ישפר לנו? מה זה ייתן לנו? אז ככה, א', עניין בטבעי, ולא רק בעל טבעי, יש על טבעי, אבל לצמצם אותו, וזה אומר למידה של מדעים, פתיחות, כדי להבין את התורה, וגם התורה מגנה עליך. אני הרחבתי על זה בהקשרים אחרים, אני לא רוצה יותר מדי פה לקחת את הזמן, אבל זה אומר דיאלוג, זה אומר הכרה של שפות, זה אומר עבודה, זה אומר, וזה הדבר הבא, אני חושב שהדבר החשוב, באמת, מדברים על תורה, אנחנו לפני חג השבועות, מתן תורה, ויש דרכים לעשות תורה בדרך מסוימת, ויש דרכים לעשות תורה שאין לנו אותם מול העיניים. אין לנו אותם מול העיניים. תסביר. המודל שלו, האופן שבו הוא תופס תורה, הוא שואל איך יצחק אומר אלוהי אברהם אלוהי יצחק, איך יצחק קורא לאבא שלו אברהם? אז הוא אומר, המעתיק, הוא אמר אלוהי אברהם, הוא אומר ככה, יצחק, כשהוא אמר, הוא אמר אלוהי אבי אברהם, אבל המעתיק הוריד את המילה אבי. תסתכלו, זה תפיסות אחרות לגמרי, זה חירות, זו תעוזה, זה עניין של דבקות אדירה באמת. מהר, טלגרפית, איפה אנחנו נמצאים? אחרי השביעי באוקטובר מדברים על זה במונחים של רעידת אדמה. רעידת אדמה פירושו, אתה לא רק מתפלא שאתה הולך, אתה מתפלא שיש קרקע, כן? זה המהלך בזה. אתה לא רק מתפלא, אני נותן ליעף כוח, אלא אתה אומר רוקע הארץ על המים. אתה מתפלא על הקרקע עצמה. משהו בתשתית השתנה. אנחנו יוצאים לדרך חדשה. נרצה או לא נרצה, וכדאי שנדע על זה מוקדם ככל האפשר. זה בסדר, אנחנו נגדל כלניות בבארי, הכל, אבל אנחנו לא חוזרים לאיפה שהיינו. זה גם יהיה לא נכון. אנחנו יוצאים, העם היהודי יוצא לדרך חדשה. רוני הזכיר את המילה ייעוד, שמתדפקת על דלתותינו. המילה ייעוד נכנסת עכשיו לשיח, למה? והיא מסתבר שהיא לא מוגבלת לאזור, היא לא מוגבלת לדרום, היא מגיעה עד הרווארד ועד אל-אזהר ועד איראן. היא לא ויכוח נקודתי פנימי לאומי. מדובר על עולם של ערכים עצומים. בעולם של הערכים העצום הזה שאנחנו יוצאים אליו לדרך חדשה, יש מה לדבר על הייעוד היהודי. אין מה לדבר על הייעוד היהודי בלי שתהיה בדיקה מחודשת של היחס לתורה, ואין מצב, או הסביר ביותר, שתפיסות התורה של חכמי ספרד, שעכשיו אנחנו מדברים עליהם, של חכמי מרוקו, יהיה להם מקום חשוב מאוד בייעוד הזה. אני מדבר טלגרפית, אני מדבר מאוד מאוד מקובץ, אני חושב ששם נמצאת אולי המהפכה הבאה, הייתה לנו מהפכה של הפיוט, הייתה מהפכה של המסורתיות, ויש לנו פה עכשיו מהפכה חדשה, בגילוי של הדבר הברור ביותר. בגילוי של הדבר הברור ביותר הזה, מתחברים דברים שלכאורה לא היו אמורים להתחבר. אני תמיד הפרדתי בין המסורתי לבין חכמי מרוקו, לבין חכמי ספרד. הפרדתי, לא רציתי לחבר.
ופתאום הדברים מתחברים באופן מאוד מאוד עמוק. אחר כך הפרדתי בין חכמי מרוקו לבין הרמב"ם. הרמב"ם אני הלכתי אליו מצד חיפוש כלשהו, ופתאום הדברים מתחברים באופן החזק ביותר. כל המעגל החשמלי הזה נסגר באופן הדוק. הרמב"ם, אמת, יהדות, הליכה מעבר ללאומיות הצרה, הליכה מעבר להסתגרות של התורה בדלת אמות, ותורה שהיא כאילו חיים עם התורה, אבל התורה נועדה לחיים. התורה נועדה לחיות בה וחי בהם. התורה נועדה להדריך, היא לא נועדה רק שילמדו אותה. היא לא נועדה רק שילמדו אותה מהבוקר עד הערב באופן שהוא רק טקסי, והוא לא פותחים את הסיפור הזה לראות מה הוא אומר. אז אני חושב, הסיפור הוא גדול, הסיפור הוא של דור, הוא לא שלי, הוא לא של אחד פה, הוא לא של קבוצה קטנה. בפתיחה של הרלוונטיות של התורה לחיים שלנו, לדרך החדשה שיצא אליה העם היהודי, יש תפקיד עצום להרמב"ם, זאת העמדה שאני חושב, ולהרמב"ם, לממשיכי המסורת הרמב"מית בצורה השלמה ביותר, זאת הרצועה שמגיעה אלינו משם. ואז כשאנחנו פוגשים את הרב שלום משאש, הוא לא צץ פתאום, והרב יוסף משאש לא צץ פתאום, והנושא של המסורתיות לא איזה משהו שעלה כאיזשהו רעיון ישראלי פה איך חיים בין דתיים וחילוניים, מבוסס על אדנים חזקים מאוד מאוד. זה מבוסס על אדנים חזקים מאוד. אז זאת הבשורה הטובה שאני חושב שאנחנו יכולים להוציא מפה. אידך זיל גמור, זה המון המון המון, זה הרבה ללמוד, זה הרבה לפתוח, זה הרבה להיכנס, מה הוא חושב על קורבנות, מה הוא חושב על זה, וגם מה אנחנו חושבים. והנה הוא בא וחידש לנו שאפשר לחדש לגמרי את עולם התורה. ואז אם הוא חידש לגמרי את עולם התורה, יכולים גם אנחנו לחדש אותה לכיוון שבעבר ציינתי אותו, של השקפה. השקפה, עמדה מנומקת, רלוונטית, שמחברת תורה וחוכמה. לא, הכל בסדר, קבלה מצוין, הלכה מצוין, פיוטים מצוין, כל מאכלים מצוין, חגים מסוימים. הדבר המרכזי זה האמת שנושא העם היהודי. וזה לא יהיה על ידי הסתגרות של התורה בתוך איזה, בעינה, בתוך פנימה, אלא באמת על ידי פתיחת התורה, ללמוד אותה לאור הבעיות הקשות שמטרידות אותנו, ולאור המשבר שעובר היום על האנושות, אפשר לומר. זה הבשורה שאני בעזרת השם הייתי רוצה להוציא מאופקים. אנחנו נסיים בשאלה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, את שלושתכם. אתה יודע, רבי מאיר, בזמן האחרון אני שומעת הרבה אנשים שאומרים, אלה המשיחיים, יש קבוצה בעם ישראל שאוהבת לכנות קבוצות אחרות משיחיים. ואני עם עצמי ישבתי ותהיתי, למה זה כל כך מפריע לי? הרי אני אישה משיחית, אני מתפללת, שיבוא המשיח, נכון? מצד שני, יש בי חוויה חזקה, שיש צד של אמת בזעקה הזאת של אלה שצועקים נגד המשיחיים. אז איפה? מה עושה אותי לא משיחית בדבר הזה שהם מדברים עליו? זה נראה לי שזה קשור למה שאתה דיברת, וגם לעמדה של הרמב"ם, וגם לעמדה של הרב עובדיה. אותה רציונליות עם רגישות. המקום הזה, ואני רוצה שתדברו עליו, כי אני חושבת שיש לנו פה שלושה שמייצגים כל אחד גדול העולם, שאם אני מנסה למצוא את המכנה המשותף, זה שלושה גדולי ישראל, שאחזו חזק ברציונליות וביד השנייה באנושיות, לא מצאו ביניהם סתירה, אבל גם היו מחוברים לקרקע, לא הסכימו להתעופף, וזה לא שהם לא האמינו במשיח שיבוא. והנקודה הזאת אני חושבת הרבה מאוד, אנחנו נמצאים בתקופה שמה זה להיות דתי אמיתי? אולי זה להיות משיחי עד הסוף. כמו שזה נתפס בימינו, אבל אני בטוחה, והרבנית עדינה, אני אתחיל איתך, שזאת, אני יודעת שזאת לא הייתה העמדה של אבא שלך, זכר צדיק לברכה, וכמה הוא חסר לנו עכשיו, בימים האלה, ואני אשמח שתתייחסי. הוא הדגיש את הענווה היהודית, ולא את הכוחי ועוצם ידי. הוא הדגיש את החמלה, כמו שהרמב"ם, אותו דבר גם אבא, הוא היה מזיל דמעות כשהיה שומע על בעיות כלכליות של מישהו,
ומשתדל לעזור, ולא סתם, את יודעת, הקמנו את המכללה. זה כדי לתת תשובה לעוני המשווע של החברה החרדית באותה תקופה, שברוך השם ניב פירות. אבל הצורה המשיחית שאת קורא לה, תראי, אנחנו אנשים מאמינים, אז אנחנו מתפללים כל יום ומקווים ושהוא יבוא, אבל אנחנו לא הופכים את זה לסוג של סמל שכל היתר מיותר, כל התורה מיותרת, כל ההלכות, כל החמלה, כל הכבוד לאחר, הכל כל השיקול דעת, ההיגיון, הכל תשימו בצד, תחזיקו רק בדגל אחד, דגל של כוח, דגל של אני יכול, דגל של עכשיו הזמן. מחשבי קיצין, עכשיו הגאולה. הקדוש ברוך הוא לא מקבל את מחשבי הקיצין, בשום אופן לא. אנחנו צריכים להיות ראויים לזה שהקדוש ברוך הוא ירצה לגאול אותנו, ויביא לנו את המשיח, אבל לא כשאנחנו, את יודעת, בלשון פשוטה אוכלים אחד את השני. לא בזמן שאנחנו מדברים על משיחיות ועל בניין בית המקדש ורומסים ודורסים אחרים. אסור לנו לעשות את הדברים האלה. אנחנו צריכים לכבד אחד את השני. ריבוי דעות זה דבר מבורך. זה אושר למדינה שיש בה ריבוי דעות, אבל לא שנאה נוראה כזו. ודווקא מהמשיחיות צומחת סוג של שנאה לכל מי שלא חושב כמוני. ולכן הדגשתי את ריבוי הדעות. אדם שלא חושב כמוני, הוא לא ראוי לבוא בחברתי, והוא לא שייך לקבוצה שלי, והוא לא מבין שום דבר גם. אנחנו ממשיכים בכל הכתרים האלה שמוסיפים לזה, וזה לא התפקיד שלנו עלי אדמות. התורה שלנו היא תורת חיים, ולא שימות בה, שיחיה בה, יקיים אותה, כל אחד כפי שהוא יכול. כל אחד כפי שהוא יכול, ואנחנו, אסור לנו לשפוט אף אדם, ואסור לנו להלבין אף אדם. אחת המצוות שאנחנו עוברים עליה לסדר היום, היא המצווה של לא להלבין פני אדם ברבים, או אפילו לא להלבין אחד מול אחד. הרגע שמענו את הסיפור של הרמב"ם, עם אותו אני שצריך אפילו בסבר פנים יפות. ואנחנו עוברים על זה לסדר היום, ואנחנו חושבים שבאותה שעה שאנחנו ראויים לבואו של המשיח, מה יביא אותו? רק מעשים טובים שלנו, ורק האנושיות שלנו, זה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו, ואת זה שמור לכל אחד ואחד. לא רק לזה שמתעמק בדקויות של מה מתכוון הפסוק הזה, ומחשבי הקיצים למיניהם, והלאומנים למיניהם. תודה רבנית עדינה. אני אגיד משהו שקראתי אצל הרב עובדיה, הרב עובדיה יוסף, זיכרונו לברכה. יש לו מאמר בשאלה של התפיסה שלו לשלום, התפיסה שלו לפשרה, והוא מצטט בהערה, ואחרי זה בדקתי את זה אצל המשפחה שלנו, הליטאית, הוא מצטט דבר שרב חיים מבריסק אמר, מאוד בהשראה ובהסכמה. בתקופת מלחמת העולם הראשונה, שהייתה שפיכות דמים נוראה, התכנסו כמה רבנים גדולי ישראל, רב חיים מבריסק היה שם, אחד הרבנים אמר, המון דם נשפך, נקווה שזה מקרב את הגאולה. רב חיים מבריסק דפק על השולחן ואמר, מניין לקחת את זה שביאת המשיח דוחה פיקוח נפש? ואז הוא אומר את הדבר הבא, משפט מדהים. הוא אומר, אם היו אומרים לי, תקריב נפש אחת ויבוא המשיח, הייתי אוסר את זה. כי ביאת המשיח לא כוחה פיקוח נפש. הרב אביך זיכרונו לברכה מצטט את זה. אני אגב בדקתי, כל מיני דברים שאומרים בשם זה ושם זה, בדקתי. כן, בדקתי אצל יודעי דבר, מהמשפחה, אמרו לי, אכן. עכשיו אני רוצה להגיד את הדבר הבא.
כל מי שבשם הרעיון המשיחי ישפוך דם, יביא לשפיכות דמים, זה משיחיות שקר. זה משיחיות שקר. כמו שרב חיים אמר, כמו שהרב עובדיה אמר. חזקה עלינו גדולי ישראל. אגב, אחד הדברים, אני זוכר, ישעיהו ברלין פעם, הפילוסוף, שהוא ליטאי, הוא בא מריגה, אמר לי פעם, תספר לי, tell me something about the great sages of ליטא. תגיד לי משהו מהגדולים של ליטא. סיפרתי לו את הסיפור על זה על רב חיים. הוא התפעל כי הוא בתור אויב הקומוניזם, יודע שהמחשבה הקומוניסטית זה להשתמש בבני אדם שמן בגלגלי המהפכה. להביא את הגאולה, אתה מכניס מיליוני אנשים לגולק. לא כך מתנהגים יהודים. אז זה דבר אחד. עוד שני דברים אני רוצה להגיד בקצרה. יש מימרה באבות דרבי נתן שאני מאוד אוהב, בשם רבי יוחנן בן זכאי, שאומר ככה. אם יש לך נטייה בידך, אתה עומד לנטוע משהו, ואומרים לך משיח בא, תא את הנטייה וצא וקבל פני משיח. מה זה אומר? זה אומר שהאופק המשיחי, כמה שהוא חשוב, כמה שהוא יקר, לא יכול להכתיב את ההתנהלות שלנו כאן ועכשיו. הוא לא יכול להכתיב את ההתנהלות שלנו כל ועכשיו, כי אנחנו לא יודעים, לא מבינים בכישרונו של עולם מה קורה. אבל עוד משהו יותר עמוק, זה שכשמדברים על משיחיות צריך לחשוב, וזה חזון שאסור לוותר עליו, מה החזון שלנו? מה החזון שלנו? מה האופק החזוני שלנו? לא נתעבו חכמי ישראל לימות המשיח, אומר הרמב"ם בסוף הלכות מלכים, כדי שישלטו באומות. כן? זה לא בקשת שלטון. ציון במשפט תיפדה, שווה בצדקה. אולי אגב הרעיון המשיחי בישראל אומר שלא יהיו פה תאונות דרכים. זה גם משהו, לא? שנהיה מתוקנים, שנהיה חברה. אולי הרעיון המשיחי אומר שלא תהיה פה השפלה שבאה מעוני. אולי הרעיון המשיחי אומר שהצדקה הכי גדולה זה לתת לאנשים חינוך כך שהם לא יצטרכו צדקה. למה אנחנו חותרים בחזון שלנו כיהודים? בעומק. איך אנחנו רואים את ימות המשיח? נכון. איך זה ייראה כשיבוא המשיח? נכון. ואני אומר דבר מעניין, אני זוכר שדיברתי עם so called המשיחיים, אמרתי לו, למה חותרת, מה חידש הרעיון המשיחי בישראל? באמת. הפסקת המלחמה. ולא יישא גוי אל גול חרב. רבי מאיר, משפט אחרון, תסכם לנו כי אנחנו ככה באיחור, ואני יכולה לשבת ולשמוע אתכם עד הבוקר, עד שיבואו ויגידו לנו, הגיע הזמן קריאת שמע. אין מגבלה, אז לא סוגרים, נכון? תראו, כשמדברים על משיחיים, כדאי לזכור, יש תמיד איזו בדיחה של חבר שלנו, ניסים כנפו, הרבה אנשים שמדברים על משיחים, יש להם גם כן קופות חיסכון ארוכות טווח. מצד אחד הוא מדבר על משיחיות והכל הולך להשתנות, אבל חסכונות זה חסכונות, לא מוותרים בשום אופן. חסכונות, נכסים, נדל"ן, בוא. המשיחיות והשגרה הם שתי קצוות שמחזקות אחת את השנייה. זה השגרה וזה אקסטרים כזה שאנחנו אוהבים לראות, אקסטרים ספורט, אקסטרים זה אקסטרים, כי לוקחים את הדבר לאקסטרים. עכשיו, ברור שהשאיפה למשיחיות והתוכן, מה המשמעות והדברים שנאמרו פה מאוד מאוד חשובים. אבל הדבר היותר פשוט, לא מהפכה ולא שגרה, אלא הרעיון שלנו, הלא הוא תיקון. החיים, מבחינתי, אני יודע מה אני אחראי. מה שהקדוש ברוך הוא יעשה, הוא יעשה. אבל אני מדבר על חיים כתיקון מתמיד.
עם כל הכבוד למאסטר שף, שאפשר לעשות את זה, אם זה באמת בשם התיקון, ועם כל הכבוד לכל מיני צניחות של הקיום האנושי, לאיזה שממה ושיממון, ואז פעם אחת קמים ומדברים על משיחיות, ועוד פעם נרדמים, ואז עוד פעם חוזרים לאיזה שגרה ושממה ושיממון, ואז עוד פעם קמים על משיחיות. ההתעצמות של הבן אדם, זה מה אני עושה היום, איך אני עושה היום את העולם טוב יותר, מה אני יכול לעשות, עם מי אני משתתף, עם מי אני חי, והתיקון הקטן, המשמעותי, ואתה מחויב לו באופן נחוש, מתמיד, עקבי, בא לך או לא בא לך, מעניין אותך או לא מעניין אותך, זה החיים הקשים ביותר, כי גם שגרה זה נפילה, והמשיחיות זה בריחה משעמום, אבל האמת, אותה מחויבות הפשוטה, זה האתגר החשוב ביותר. אני מקווה שהימים האלה, שנצא מהם מהר ככל האפשר, כמו שאומרים, הקדוש ברוך הוא ישב את שביתנו כאופקים בנגב, באמת שאנחנו בעזרת השם נצא מפה לאיזה זמן אחר, ומה שהיה באמת התחלה, התורה, אני לא ממשיך, אני לא עוצר את הפסוק, אני רק ממשיך אותו, זה הכל פסוק אחד אמר. אז הימים האלה שאנחנו יוצאים מהם, שלא נחזור לדשדש איפה שדשדשנו. שטיפה, אומרים בערביה, עמלך, קום, קצת שכל, תהיה אידיוט גמור, נדל"ן ודירה 5 חדרים, תקום, עוד קצת כיבוד, עוד קצת, זה משהו באמת, אתם מבינים מה הסיפור? כמו שעשו פה אנשים משהו באמת, אז שהדרמה הזאת לא תהיה איזה פיק בזמן שאחר כך חוזרים לחפש את הנדל"ן או את הנסיעה הבאה לחול. שבאמת שזה יהיה באמת משהו, לא שגרה, לא משיחיות. חזק וברוך. תודה רבה לרבנית עדינה, לרבנו פרופסור מאיר בוזגלו ולפרופסור משה אלברטל. תודה לכם.